בשיווק בלעדי של פסגות נכסים, נכס יוקרה חדש בשוק שלא נראה כמותו בקרמיאל, עסקת השנה בהתחייבות. שימו לב חברים, אם את או אתה מחפשים נכס בלוקסוס הגבוה ביותר, איכותי, מרווח, מודרני, חדש מקבלן, במיקום ונוף פתוח, זה אתה נמצא בדיוק בעסקה הנכונה. אל תהסס שלא תפספס, פנטהאוס פשוט מטורף ועוצמתי שמשלב את כל היתרונות שבדיוק את או אתה חיפשתם. מיקום, לוקיישן ומחיר מנצח, כ-274 מטר במפלס אחד, פנטהאוס בודד בקומה, בבניין בוטיק, משלב את כל היתרונות הפיזיים, החל ממפרט טכני עשיר וגבוה, וכל מה שיש לבית הזה להציע. זה רק חלקי קטן ממה שיש לבית הזה להציע. אתם חייבים להיפגש איתי בפגישה אחד על אחד, בליווי אישי, יסודי ומקצועי. חן בן חמו מפסגות נכסים, בוחרים מומחים, בוחרים פסגות נכסים.